שלום, אני מרתה ענבר ואני נמצאת כאן היום עם דנה לדון איתכם על המצב של הריון מתקדם והפתרונות שהפילאטיס נותנים לנו להיריון מתקדם. בזמן ההיריון יש שינוי ביציבה שבדרך כלל מתבטא בהסעת הראש קדימה כתוצאה מהתארכות השרירים. הקשתות של הלורדוזה, שזה הקשת הצווארית והקשת המותנית, גדלות, ובדרך כלל יש הסעה של האגן קדימה ל-APT, וגם הגב העליון קצת בכימור, הכתפיים מתעגלות קדימה, והשרירי בטן מתארכים ונחלשים. אנחנו נתחיל את התרגול שלנו היום בעמידת 6, כשהירכיים ניצבות לכותפות, למשענות הכתף. דנה נמצאת בעמוד שדרה ניטרלי, השכמות שלה מיוצבות, והכפות ידיים מונחות מתחת לחגורת הכתפיים. בסדרה הזאת על 6, הקוואדרפד סיריס, נתחיל בהסעה של הידיים. אז הידיים מושכות את דנה קדימה, היא נשארת באותו יחס בין השוק לירך, רק התנועה של הזרועות מובילה אותה קדימה, והיא לא משנה את הקשת הצווארית. וככה בתרגיל הזה זוקפי הגב מתחזקים, והשרירים של הליבה מקדימה גם מתאספים, נדרכים ומתחזקים, השרירים המייצבים. אנחנו ממשיכים לתנועה של גפה תחתונה של הרגליים, אז בנשיפה הכל נשאר כמו שהוא, ורק הירך מתקרבת פנימה אל דנה, כששום דבר לא משתנה. לא נאסף מתח צווארי ובעורף בגלל ההורדה של השכמות והייצוב שלהם. אז גם פה יש לנו הערכה וחיזוק של הזוקפים וייצוב של הליבה בכלל. בווריאציה השלישית, דנה תתיישב אחורה עם הישבן אל העקבים דרך הגלגול של האגן אחורה לפוסטיריור פלוויק טילט, וזה מעריך לה את כל הזוקפים לכל אורך עמוד השדרה, ובשאיפה תחזור חזרה לעמידת 6. הוצאת אוויר, איסוף קרקעית האגן, הסעה של האגן לכיוון העקבים במנח של PPT, של פוסטיריור טילט, ובשאיפה אנחנו חוזרים לנקודת המוצא. ובפעם האחרונה דנה תתיישב שם ותישאר עם הישבן לכיוון העקבים, כשהיא יכולה לפתוח את הירכיים הצידה כדי לאפשר מקום לבטן. ועכשיו בשאיפה היא תתארך עם הגב החוצה ולמעלה, קדימה ולמעלה, ובנשיפה שוב תקמר את הגב. לקחת אוויר, לפתוח את בית החזה, את הסטרנום, השכמות מיוצבות, ושוב לקפוף לגב עגול. יופי, תודה רבה דנה. אני מקווה שכמה תרגילים האלה נתנו לכם פתרון ומענה לחיזוק הזוקפים, לחיזוק הליבה וליציבות ויציבה יותר טובה בתקופת ההיריון המתקדם. תודה רבה דנה ותודה רבה לכם.